ביוקר, תראו לאן הגענו. עולה עולה לנו, כמה זה עולה לנו, כל כך ביוקר, תראו לאן הגענו. הם רוצים לחנוק אותנו, לגמור אותנו, לוקחים את מה שאין לנו, לא נותנים את מה שמגיע לנו. מחירים בשמיים, השכר ברצפה, הם שואלים איפה הכסף, זה לא נשמע לכם חוצפה? ממשלה של מיליונרים מתפלשת בביצה של ההון וגוזרת עוד קופון על חשבון ההמון. זה נשמע לכם בסדר? נשמע הגיוני? לעבוד משרה מלאה ולהישאר עדיין אני? איפה הכסף? הנה התשובה, ברווחים הכלואים, אצל טבע, אצל תשובה. אי אפשר מזה לברוח, אי אפשר את זה לשכוח. זה הזמן להילחם עכשיו בכל הכוח. שבירה עולה יותר משעת עבודה, וזה כמעט לא אפשרי לשלם כאן שכר דירה מניע. תראו לאן הגענו, היום אנחנו באים לקחת את כל מה שמגיע לנו. עולה עולה לנו, כמה זה עולה לנו, כל כך ביוקר, תראו לאן הגענו. עולה עולה לנו, כמה זה עולה לנו, כל כך ביוקר, תראו לאן הגענו. עולה עולה לנו, כמה זה עולה לנו, כל כך ביוקר, תראו לאן הגענו. עולה עולה לנו, כמה זה עולה לנו, כל כך ביוקר, תראו לאן הגענו. ממס, תלינו את הגז, את משאבי הטבע, בנקים במקום לעלות לנו את המס. על הכנסה, על דלק, על שתייה, שודדים גנבו כל אגורה, דחקו אותנו לפינה, לא השאירו שום ברירה. היום אנחנו משיבים מלחמה, אז כולם לעמוד על הרגליים, להניף את האגרופים גבוה על השמיים. לא ניפול לשיטת הפרד ומשול, באים לקחת את הכל ובגדול, אז תשמיעו קול, אז תשמיעו קול. כמה זה עולה לנו, עולה עולה לנו, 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 עולה עולה לנו.